גם נפתחות חגיגות שבוע הספר העברי, גם אצלנו בדרום. למרות מה שאנחנו חושבים על הדור הדיגיטלי, מתברר שלא מעט ילדים הם תולעי ספרים, תתפלאו. כתבנו איציק זוארץ פגש היום שלושה תלמידים מאותו בית ספר, שקוראים כל אחד מהם לא פחות משישה ספרים בשבוע. את כל הזמן הפנוי שלהם מבלים תומר, שלי ורון בפעילות לא ממש פופולרית בקרב ילדים היום, בקריאת ספרים, הרבה ספרים. בשבוע אני קורא משהו כמו בסביבות שישה ספרים. זה פותח אותי לעולמות, זה מעניין, זה מרגש אותי כל פעם מחדש. אולי 3 שעות שלפני השינה שקראתי, ואז פשוט נרדמתי עם הספר עליי. לפי מספר מחקרים, תלמידי בית ספר יסודי מבלים מול המחשב כשעתיים ביום, זמן דומה גוזלת מהם הטלוויזיה, אבל העולם של שלושת הילדים האלה אחר, הם מעדיפים להפעיל את הדמיון. אני מגיעה הביתה מבית הספר, הדבר הראשון שאני עושה זה אני חולצת את הנעליים. אני מוציאה את הספר הראשון שאני רואה ואני פשוט שוכבת על המיטה ומתחילה לקרוא. בשבילי זה כמו להיכנס לעולם אחר, זאת אומרת לקחת כמה שניות הפסקה מהעולם הזה ולהיכנס לעולם שאתה לא מכיר ולאט לאט להתחבר עליו ולהזדהות עם דמויות שלא באמת קיימות. וזה עוצמתי מאוד. ואת העוצמות האלה הם לא מקבלים רק מספרי ילדים. תומר, כבר בגיל 12, לא עובר את היום בלי לקרוא על הפילוסופים הגדולים של המאה ה-20. אהבתי בספר את רנה דקארט שאמר שאני חושב משמע אני קיים, ואני מאוד מזדהה עם המשפט הזה, כי הוא מספר על כל אדם ואדם. זה התמכרות? סוג של משהו כזה. למה? כי ברגע שאתה למשל קורא או רואה משהו ואתה מאוד אוהב אותו ואתה קונה עוד אחד כזה ואת ההמשך ואת ההמשך ואת ההמשך, אז זה כמו התמכרות כזאת. להתמכרות הזאת אחראי כנראה גם בית הספר שלהם. מלבד עיתון בית הספר המסורתי מוציאים כאן בנווה שלום בכל שנה גם 2 ספרים, פרי עתם של התלמידים הצעירים. בכל ספר יש לילד אחד שיר שם, אתה מביע את עצמך בתוך השיר. ואז אנשים אחרים מסתכלים על זה ואומרים, וואו, כאילו, איך, זה מאוד מאוד מעניין איך אתה מצליח את עצמך להכניס לתוך תבנית כזאת. שבוע הספר הוא חגיגי במיוחד עבור הילדים האלה, וכבר היום הם התייצבו ליד הדוכנים. את אמא ואבא הם אומרים, הרבה יותר קל לשכנע לקנות ספר מאשר משחק לפלייסטיישן. אז מה, אפשר לקרוא לך תולעת ספרים? משהו כזה.